כל מי שיסתכל עליך ברשת, שזה בעצם איפה שהסביבה שלנו היום, הוא יראה את הכרטיס ביקור שלך, את הלקוחות ממליצים עליך. אין דבר יותר טוב מזה. לי קוראים משה פרגמניקו, ואני בן 42, ואני עובד כסוכן ביטוח עצמאי. היה לי צורך לפנות לגיא מבולשוט בגלל שרציתי המלצות של לקוחות לאתר שלי. היה חשוב לי להיראות ברשת, רציתי למצב את המקצועיות שלי. אמרתי לו שחשבתי לקחת את המצלמה ולצלם, כאילו לבד, ללכת לצלם את הלקוחות לבד. אבל חשבתי, כבר צפיתי בעיות עם זה. אני לא רוצה שלקוח יתחיל לשבח אותי בפניי. זה משהו שהוא מביך אותי בתור בן אדם. גם אותו נראה לי שזה יביך. לסרטון עדות שאני הולך לשים באתר שלי והולך לקדם אותו ברשת, אני צריך משהו מקצועי. זה כמו כרטיס ביקור שמייצג את העסק שלך. ואז כל מי שיסתכל עליך ברשת, שזה בעצם איפה שהסביבה שלנו היום, הוא יראה את הכרטיס ביקור שלך, את הלקוחות ממליצים עליך. אין דבר יותר טוב מזה. עסק שלא עושה סרטוני עדויות, הוא פשוט פספס את הכלי שיווקי הכי חזק שיש בשוק. אני מאוד מעריך את זה שיש לקוח שבא ומספר מהלב על חוויה, על איך שעזרתי לו, על איך שטיפלתי פה בתור לקוח שלי. וזה עובר בצילום, זה עובר במצלמה. הסרטונים שהוכנו, הם נמצאים באתר שלי, יש להם עמוד משלהם. ברגע שבן אדם נכנס, זה אחד הדברים הראשונים שהוא רואה בעצם באתר. ברור שאתה צריך להסתכל על זה בצורה עסקית. כלומר, אני השקעתי X כסף, וקיבלתי X לקוחות שסגרו איתי עסקה והרווחתי מזה כסף, אז האם בסופו של דבר היה רווחי לי? כן, ברור שאתה מסתכל על זה ככה וזה רווחי, בטווח הארוך וגם בקצר, זה בשניהם רווחי. ידעתי שהתוצאות יהיו טובות, אתה פשוט רואה עריכה מקצועית, צילום מקצועי. הלקוחות, כששאלתי אותם על החוויה של הצילום, הם היו מאוד מרוצים. מאיך שטיפלו בהם, מאיך שהתייחסו אליהם. כל הזמן שיבחו את החביבות. אני יכול להגיד גם שאני באופן אישי מאוד התרגשתי. כלומר, זה מרגש, אפשר להגיד אפילו עד דמעות כמעט. כאילו, כשאתה רואה בן אדם שממליץ עליך בצורה כזאת חמה. אתה יודע מה, אני אשתף אותך בעוד משהו. הראיתי את הסרטונים לאבא שלי, והוא אמר שהוא גאה בי. רק בשביל זה היה שווה.